את חמש הדקות האחרונות אנחנו נקדיש למושב הכנסת שנפתח השבוע. עמיחי עטלי, שלום. אהלן. ידיעות אחרונות, כתב כנסת. תשמע, זאת הכנסת הכי ביזרית שנתקלתי בה ב-13 שנה האחרונות שאני מסקר את המקום הזה. מדוע? 15 שנה האחרונות. כי כל שנייה מפזים את עצמם לדעת בערך, וממשיכים בחקיקה שבעצם מייצרת המון המון רעש, לאו דווקא פתרונות אמיתיים לחיים שלנו כאן. מה על הפרק עכשיו? תשמע, בשבילי קודם כל זאת הכנסת הראשונה, ולכן זאת פרספקטיבה מעניינת. אני מסופק, יכול להיות שהזיכרון קצת מטעתע, כי נראה לי תמיד זה נראה מוטרף. או שהזדקנתי, תודה. תשמע, על הפרק קודם כל, בראש ובראשונה, הטריגר המשמעותי ביותר לפיזור כרגע, זה מה שמעניין אותך, בעיניי זאת פסקת ההתגברות הידועה, כמובן. צריך לומר הקדמה לכל... היא קזוס בלי אמיתי. היא קזוס בלי אמיתי, לא. שום דבר הוא לא קזוס בלי אמיתי, וזה העניין. נתניהו תמיד צריך שיהיה לו בחסנית את הכדור הזה, שהוא, עליו הוא יכול ללכת לבחירות. הוא משחק את... בהם. נכון, הוא משחק גם באנשים במפלגה שלו, גם בשותפיו הקואליציונים. אתה יודע, פוליטית אני מבין את זה לגמרי. זאת התפיסה. ואם עד לא מזמן הקזוס בלי הזה היה חוק הלאום, בגלל שהוא רוקח ונגיע לאיזושהי הסכמה, אז נפטרנו מהכדור ההוא, ועברנו לכדור חדש במחסנית, שהוא כדור פסקת ההתגברות. זה נכנס בדיוק לתוך הדוגמה המחשבתית הזו של נתניהו, שאומר, אני חייב כל הזמן לזרוק איזשהו כדור באוויר, שז'ונגלר, משהו נופל, אז יש עוד כמה אפשר לזרוק, שישימו לב אליי, אני קובע את סדר היום, וזה ממשיך, וזה נכון, נמשך. נכון, אתה יודע, אני אומר את זה גם בניהול, אתה יודע, אם הייתי שואל, אם אתה שואל אותי, אם הייתי רוצה שהבית ספר של הילדים שלי יתנהל בצורה הזאת, התשובה היא חד משמעית, לא. מאידך, אתה מבין אדם, מנהיג, שנתון לאין סוף לחצים והשפעות מכל מיני כיוונים, הוא תמיד צריך שיהיה לו ביד את האופציה הזאת, להגיד לחברים, אה, לא, תשמעו, הנה, זה נמצא, אתם רואים, זה מונח פה על השולחן. לא רוצים ללכת לבחירות. אני מביא 32 מנדטים, נכון, לסקר של אתמול, ואתם, כל אחד במקומו, רוב שותפיו תגיד, אף אחד בתוך הכנסת הזו לא מסתכל על עצמו במעלה ואומר, אנחנו נותנים לנתניהו בכל פעם שהוא רוצה את מה שהוא רוצה, ואנחנו מתרסקים בגלל זה? לא כחלון, לא בנט, לא זה. הם לא רואים אותו. תנתח לאחור, כחלון דווקא תדמיתי. כחלון תמיד עולה כשהוא לא מתחבק עם נתניהו. נכון, לא, אבל תנתח לאחור. בנט ברוב המאבקים שאני מעלה על דעתי, ואני זוכר, אחרי מאבק הקבינט שהיה לפני איזה שנתיים, ומאז כל מיני דברים שהוא שם, הוא היחיד שכאילו הוא גבר ללכת עד הסוף, מה שנקרא. וזה עובד לו, זאת אומרת, גם הוא אגב עולה בסקרים בשונה משאר השותפים. ליברמן לא רב כרגע, בסדר, הוא על כיסאו. אז אתה אומר, מי שהולך ראש בראש עם נתניהו, עולה. אני לא יודע אם לומר אם זה המנגנון, בגלל שהולך בראש בראש, לכן הוא מצליח. אני לא יודע... עובדתית. עובדתית, נכון. כחלון לא מתחנף לנתניהו, עולה. בנט רב עם נתניהו, עולה. בנט כל פעם רב, וכל פעם יוצא כשידוע לעליונה, והוא עולה. כן, כרגע הוא עולה ב-50% בסקרים, פחות או יותר. מדהים. נכון. אבל להגיד, לא יודע מה, אז אם כחלון, אבל מצד שני, הטריגרים הם שונים, לכן זה משתנה מתערב. כי כחלון רב על דברים שבהם במרכאות כחלון יוצא שמאלני, כן. נכון? הוא מגן על בית המשפט, מגן על שלטון החוק. אגב, מה הוא אומר כאלה. על פסקת ההתגברות הזו? הוא אומר, לא יעבור? לא יהיה, מבחינתו מוכן לתת מוגבלת לעניין המסתננים בלבד, ולא להרחיב אותה מעבר, כמו שנתניהו אומר שהוא רוצה. לא ועל זה אומרים לו בבית היהודי, לא, זה לא מעניין אותנו. זהו, אז זאת... בזמנו רצו, ואז הם פתאום נכון, בסוף גדל התיאבון. בנט אומר, כל דבר שלא יהיה, אני מוכן לקטנה, לבינונית או לגדולה, הכל, העיקר תנו משהו, זה מה שבנט אומר. שוב, אבל עם נתניהו... עם 61. עם 61, כן. נתניהו, אתה יודע מה הוא רוצה? אנחנו יודעים מה, מה שמה, הוא... שמע, אני אומר לך שהבכירים ביותר בקואליציה, כולל ממפלגתו, אומרים, הוא לא באמת רוצה, זה לא באמת מעניין אותו. אבל הוא כרגע על הגדר כדי למצוא פוליטית מה הכי נכון ומה הכי טוב. כלומר, בנט, אנחנו נמצאים בסיטואציה שגם במושב הזה, בנט גורר את נתניהו בערך לכל פינה שהוא מעוניין בה, נכון? לא, אבל מעניין, נתניהו נגרר. אבל זה לא שזה, צריך לומר, המאבק, המשבר הזה הוא שונה מלדוגמה משבר הקבינט, שהוא, משבר הקבינט היה יוזמה של בנט, רצון כן. שלו והוא דחף. פה זה המציאות הביאה אותנו, כן? נגמר, פג התוקף של מתווה המסתננים, אין לך פתרון, בגץ לוחץ מפה, מתקן חולות וסערונים משם, ולכן לא זאת... יאמן, פסקת ההתגברות ופליטים זה מה שמעניין את הכנסת הזו, ולדעתי רוב הציבור בכלל לא בכיוון ולא ב, לא ב... זה לא רואה את זה באופק. מילה אחרונה על בן אדם אחד שחייבים לדעת מה הוא יעשה. אתה יודע מי זה? ליברמן? אדלשטיין? שאלה גדולה. אני חושב שבסוף הוא מצב את עצמו לא רע במהלך הפגרה בעימות הזה. כן? למרות העימות? בסוף התקפל. כן, כי זה עימות, אתה יודע, הנה. לא, אני אומר, למרות העימות ולמרות ההשפלה שלה. כן, נתניהו עשה מה שבא לו. השפלה מסוימת, נכון, כן, הוא... אתה צודק, אבל... אינקום או לא אינקום, זאת השאלה. במירי רגב, לדעתי, בוודאות אינקום, כן. בנתניהו? לא, זה לא... לא בטוח. עמיחי עטלי, תודה רבה לך.